שלום לכולם, אנחנו נתחיל בעצם בסדרה של אימונים, הדרכות וירטואליות שבהם אנחנו ננסה לעבור על טכניקות מסוימות, מתבניות, מתרגילים, נסביר איך אמורים להתיישם מול, בעצם באמצעות איש העץ, שזה בעצם אמור לדמה, כמו שכולם יודעים, יריב או שותף. הטכניקה הראשונה שאנחנו נעבור עליה, כולם מכירים, אחת, נעבור פה שיראו אותי, אוקיי, אחד, שניים, נכון, אחד, אני מסית, מעביר משקל לפנים ודימה, אוקיי, נעביר. בעצם מה אני עושה? כמה דברים, עכשיו. בכל, כמו שאנחנו יודעים, בכל תרגיל יש הרבה מאוד פירושים. זה לא באמת משהו קונקרטי, חד משמעי. זו תנועה. זו תנועה, זה רעיון שבעצם מה שחשוב יותר מהתנועה עצמה זה המעבר. אוקיי? כי אם אני רוצה לתרגל טכניקה, אני פשוט יכול לעבוד במקום ולתרגל את הטכניקה. למה אנחנו עושים תבנית? כי מה שחשוב בעצם בתבנית זה המעברים, שזה האנרגיה בין תנועה לתנועה, זה הדבר באמת חשוב. אז בתבנית אנחנו רואים שאנחנו מסיטים רגל, וזה רק כדי שנדע איפה למקם את היד, איפה לעצור ואיזה כוח, איזה אנרגיה להכניס מאחורי התנועה. אבל זה לא חייב להיות הגנה מרגל, זה יכול להיות הסתה של יד, אוקיי? זה יכול להיות גם הפלה כמו שהדגמנו. הרעיון, יש איזושהי תנועה שמגיעה לאיברים, הדבר הראשון שאני עושה, מתחמק. איך אני מתחמק? אני מזיז את הגוף. ברגע שאני מזיז את הגוף, יש שטח פגיעה מצומצם יותר, אוקיי? ובעצם התנועה ממשיכה לעבור, וגם אם היא לא עוברת ופוגעת בי קצת, כי הייתי עדיין בקו התקיפה שלו, ולא קצת אחרי, כי לא הספקתי לזוז, אז אני לא אקבל את המכה פה, עכשיו אני אקבל את המכה ביד, אני אקבל את המכה קצת פה באיזושהי צורה של שפשוף. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה זזים, אוקיי? אז אני יכול לזוז להיכנס גם עם הכתף, ובעצם בזמן התזוזה אני משתמש בסיבוב של המותניים ואני מסית, אני מסייע ביד כדי להסיט את התנועה. אז הרעיון בגדול זה, אוקיי? רוטציה של המותניים, אוקיי, של המבט קדימה. עכשיו מה הבעיה פה? מה התנועה שמגיעה אחרי? הנמיר, שוב מותניים, כאן, אני לוקח את התקופה קדימה, זה מה שחשוב, לוקח קדימה, כאן, אוקיי? מה שחשוב, דגש, כשאני עובד מול הבובה שבני לא יודע לחזק אותה, אוקיי? כשאני עובד מול הבובה או מול שותף, או מול יריב, אני לא נשען על היריב. זה גם טעות שקורה הרבה אצל מתנגרפים. זאת אומרת שכדי לייצר כוח הם נופלים קדימה. אם הוא זז, השק זז, או היריב זז, אז אני נופל. אני עומד על הרגליים. אני לא נשען קדימה, אני נשען על הרגליים. אני רגע מגיע מהרגל. אותו דבר פה. אני לא נשען על היריב, אני לא נופל עליו, אני לא נופל על היד, אני לא רוצה לדחוף לו את היד. כי אם אני ארצה לדחוף, הוא יזיז את היד, ואני אעשה את תנועה כזו, אני אפסס אותו. אני עומד על הרגליים, מזיז רק מה שצריך, ואני עושה את זה. זה. שזה חשוב להבין. אז אני מסובב, עוצר. אוקיי? מסובב את המותן,
אני מסתכל קדימה, כי פה החולשה שיש בכל תנועה ותנועה, כי יש חולשות. החולשה שיש כאן, בעמידה הזו, שהיא בסוס אחורי ולא בסוס, שזה גם קריטי, החולשה שיש כאן, שהיד שלי נמצאת כרגע פה. והאזור החשוף שלי הוא פה. ממילא, אם אני עומד מול יריב מיומן, או אפילו מול סתם אדם שמשתולל, התנועה הבאה שתגיע כנראה תהיה לפה, אוקיי? וזה מה שיקרה. האגרוף הזה. לכן אני זז, ומיד פה סוגר. אוקיי? סוגר ונכנס. אוקיי? סוגר ושובר, זה לא משנה, יכול להיות לשבור. סוגר ונכנסים בפנים. הכל מאוד טוב, אבל אני מעביר את הכוח מהמרכז, את האנרגיה, פנימה. אני לוקח את הקרב אליו, והנשען פה לא נופל עליו. אחד, שתיים. ומכאן נכנס. אוקיי? לא מיישרים את היד. כמעט אף פעם, כי אם מיישרים את היד, אם נוקדים אותה, בום, שוברים. אני תמיד טיפה כפופה גם באגרוף, כדי שאני אוכל להתנגד. המכה מתבצעת עם קריות כף היד, כשבסוף מגיעה נעיצה. אוקיי? כי יכול להיות שאני לא בהכרח נכנס, רק נכנס, אלא אני נכנס ולוקד, כדי לקחת אליי. זה חשוב להבין. טיגריס הוא חיה גדולה וכבדה שמשתמשת במשקל שלה. אז אני בדרך כלל לוקד ומוריד את המשקל. גם פה, כן? ומוריד אליי, אני שומר אותו אצלי. אז גם פה אני מסית, נכנס ואני לא עץ. אוקיי? שוב, דגשים, מותן, מותן, נכנס. מעביר את הקרב קדימה חזיתית אל הרגל הזו, אל עמידת דרכון, ונשאר עם מבט לפנים. סגור. אוקיי? סגור, אני עובד מבפנים, החוצה ברוב המקרים. עד כאן להיום. תודה רבה.